שלום, נעים מאוד, שמי אלעד אדר, אני מנכ"ל חברת הייעוץ העסקי סקסס. היום אנחנו כאן לדבר על הכסף שלכם. אני יודע שזו בעיה כאובה אצל רוב בעלי העסקים, אנחנו הולכים לדבר על מה זה ניהול פיננסי. ורוב המנהלים שאני אומר להם מה זה ניהול פיננסי, הם חושבים שזה ניהול תזרים. ניהול תזרים זה איזושהי התמודדות עם המצב של החשבון עובר ושב שלך, עם צ'קים שאתה מוציא לספקים, וזהו שזה בכלל לא ניהול פיננסי. אם הגעת לרמה שאתה צריך להתמודד עם המצב בבנק שלך, סימן שלא עשית ניהול פיננסי. כי ניהול פיננסי, נכון, הוא עובד מאוד מאוד פשוט. עסק הוא מכונה. לא משנה מה תשימו, באיזה עובדים ואיזה מוצרים, אמור להיכנס בצד אחד משאב שקוראים לו כסף, הוא אמור לעבור איזשהו תהליך, ובסופו של התהליך, הכסף הזה אמור לייצר את אותו הכמות פלוס X. ה-X תקבעו לפי הכמות שהעסק שלכם הוא טוב, כמה הוא איכותי, כמה הרווחיות בו גבוהה. בסופו של דבר, ניהול פיננסי בעצם לוקח את המשאבים של הארגון, העובדים, החומרים, השטח, כל המכלול הזה, ומייצר באמצעותם הרבה יותר כסף. תכנון פיננסי בעצם אומר איפה להשקיע, כדי שייצר בסופו של יום יותר כסף. וזה מה שאני הולך לדבר איתכם היום. אני רוצה להסביר אבל קודם כל על הטעות הגדולה ביותר שאנשים עושים בכספים. הרבה מנהלים מגיעים למצב שהם בסוף החודש אומרים אני לא גומר את החודש, או ב-15 לחודש אין לי איך לשלם מיסים, או ב-10 לחודש אין לי איך לשלם לעובדים. מנהל שהגיע למצב כזה סימן שהוא נכשל בניהול הפיננסי שלו איפשהו במהלך החודש. אחת הטעויות הנפוצות ביותר זה בעצם לא לדעת מה הכסף שהוא באמת שלך. ועל זה אני רוצה לשים את תשומת לב היום. כשאנחנו מדברים על כסף, צריך לדעת שיש דבר שנקרא הכנסה ברוטו, והכנסה ברוטו מתוקנת. ברגע שתדעו להבדיל ביניהם, תוכלו לעשות תכנון פיננסי נכון ואמיתי, כי תדעו מה הכסף שיש לכם לשחק איתו. מהכסף הזה אחר כך אנחנו יכולים לגזור אחוזים לפרסום, אחוזים לכוח אדם, השקעה בפיתוח עתידי, חיסכון, החזר חובות וכן הלאה. אבל בואו קודם נלמד מה באמת הכסף שלנו, וזה משחק קטן, תנסו אותו אחר כך, תרשמו על דף ותראו כמה באמת כסף נשאר לכם. לפני כן, לפני שאתם מתחילים, אני רוצה שתעשו הערכה. אם לצורך העניין נכנס לכם 100,000 שקלים בחודש, כמה באמת אתם חושבים נשאר לכם? 20? 30? 80? תרשמו את המספר הזה על הדף ואחר כך תעשו את התרגיל הזה יחד איתי. אנחנו מתחילים מנתון שנקרא GI, שזה Gross Income, דהיינו הכנסה ברוטו. בכדי להגיע לנתון הסופי, מה שהוא נקרא CGI, Corrected Gross Income, או מה שנקרא הכנסה ברוטו מתוקנת, אנחנו צריכים להבין מה הכספים שהם לא שלנו. ואני אעשה את זה בקצרה. הראשון שלא שלנו, שיורד מהפרק, כולנו מכירים מע"מ. מע"מ 15.5% כבר ירד לנו מלכתחילה. אחר כך יש לנו מקדמות, מס, מקדמות, מס הכנסה. לצורך העניין בוא נצא מנקודת הנחה ש-2%. אחר כך יש לנו כסף שהוא לא שלנו, שזה עמלות בנקים. בוא נצא מנקודת הנחה שעמלות בנקים, אני לא מדבר עוד על אשראי, הם 0.5%. אחר כך מגיע עוד משהו שהוא לא כסף שלנו, וזה אשראי. ואני לא מדבר כרגע על סליקה, סליקה זה הדבר הבא. אשראי זה בעצם המימון שלנו. אם אתם עוסקים עם מלאי, או אם יש לכם מינוס בבנק, אתם צורכים אשראי. הכסף הזה הוא גם לא כסף שלכם, ואנחנו צריכים להוריד אותו. כל עסק משלם ריבית רבעונית, אלא אם כן הוא בפלוס. ובואו תחשבו לעצמכם מה הריבית הרבעונית הממוצעת שאתם משלמים, ותורידו לצורך העניין, ניצא נקודת הנחה, שמדובר באחוז וחצי מהתזרים שלכם, ואתם תגלו שזה לא רחוק מהמספר הזה, זה הממוצע אצל רוב בתי העסקים. יש לנו את הנתון הבא והוא סליקה. בין אם זה בכרטיס אשראי, ב-ERN, דרך לאומי צ'ק, או כל חברה אחרת שמספקת לכם שירותי סליקה, כדי להגן על הכסף שלכם, גם להם אנחנו מפרישים אחוזים. בואו נצא מנקודת הנחה שזה אחוז וחצי, כי לא כל בעלי העסקים סולקים, ולא כל העסקאות נסלקות. אבל כאן הגענו לנתון הגדול מכולם, שהוא בעצם מהווה החלק העיקרי מכסף שהוא לא שלנו, והוא חומר גלם. חומר גלם, אם יש לכם חנות ואתם מוכרים מוצר ב-100 שקלים, יכול להיות שאת אותו מוצר בדיוק קניתם ב-50 שקלים. דהיינו, 50% מעלות המחר היא בעצם חומר גלם. אם אתם בעלים של מפעל אלומיניום, גם לכם יש חומר גלם, ומעסק לעסק זה משתנה. חנויות שמתעסקות בממכר לרוב זה נע סביב 45-50%.
כמובן שאם אתם עסק שמתעסק במתן שירותים, אין לכם את אחוזי חומר הגלם, ולכן הרווחיות שלכם יותר גבוהה, אבל כך גם המחזור פוחת בהתאמה. אז יש לנו את עלות חומר הגלם, מעבר לכך יש לנו עמלות לסוכנים, ופה מדובר לא בתשלום לאנשי שיווק, אלא עמלות לצורך העניין לאנשים שהפנו לנו עבודות. עמלות לסוכנים, אם אני מחזיק סוכן שעובד רק על בסיס אחוזים, והוא לוקח 10% מהעסקה, זאת אומרת שאני ישר עובד רק על 90% מהעסקה, לא נשאר לי שום דבר מעבר לזה. והדבר האחרון שאני הולך לדבר עליו, וזה משהו שעוד הרבה מנהלים לא לוקחים בחשבון, זה בלאי. וכשאני מדבר על בלאי, זה מלאי מת, זה דברים שנשברים, אובדן, גניבה, כל הדברים האלה הם חלק עיקרי מהתזרים שאתם צריכים לקחת בחשבון, כי מבדיקה שערכתי בממוצע 2.5% הולך לנו בנקודה הזאת. יש עובדים שגונבים, יש חלקים שנשברים, עבודות חוזרות לצורך העניין זה בלאי. אם יש לכם מוסך ויש לכם עבודה חוזרת, חלק מזה זה בלאי, זה לא כסף שלכם. אתם צריכים לטפל בלקוח ואם זאת הלך הכסף. אז אם אנחנו נסכם בזריזות את כל הדברים האלה, אנחנו נראה שמהר מאוד אנחנו מגיעים ל-65 עד 70% שהם בכלל לא כסף שהוא שלנו. זאת אומרת שאם אתם מכניסים 100,000 שקלים בחודש, כולל מע"מ, בעצם אתם נשארתם עם משהו כמו 35, בסביבות ה-30 עד 35 אלף שח, שזה כסף שלכם, ושימו לב שעוד לא התחלנו לדבר על משכורות, על פרסום, על ארנונה, על שכר מנהלים, על חיסכון, על החזרי חובות ועוד על הרבה דברים אחרים. אז לפני שאתם לוקחים התחייבויות ולפני שאתם מבינים, מנסים למצוא את הפתרון בבנק או בניהול תזרים, בואו קודם תבדקו כמה כסף אתם באמת צריכים לייצר כדי לעמוד בכל ההוצאות האלה, ואם יש לכם בכלל את הכסף להתחייבות החדשות, לאוטו החדש או למכונה חדשה שאתם רוצים לקנות למפעל. תעשו את החשבון הזה, הוא מאיר עיניים, והוא יסביר לכם איפה אתם נמצאים ואיפה אתם עומדים, וזה כבר דבר טוב. אני מקווה שעזרתי לכם ונתראה בטיפ הבא.